ראיתי ציפור רבת יופי. הציפור ראתה אותי. ציפור רבת יופי כזאת לא אראה עוד. עד יום מותי. אתה מתקשח עם השנים, כמו שהסוליות כף הרגל מתקשחות עם ההליכה, אז אתה צריך לרוץ לפדיקוריסט כדי שירד את כל השכבות שנצטברו. נו, אבל אין לנו פדיקוריסט של הנפש. אפילו פסיכיאטר לא יכול לתקן את מה שהחיים יבטו לנו, את ההתקשחות שלנו. ואולי אף אבקה סוף סוף. נשמע כמו שיר פרידה. כל שירה ים שירה פרידה. הכל מחוסר. המחסור שעליו דיבר זך היה מוחשי ורגשי כאחד. הוא נולד בברלין בשם הארי זייטלבך ועלה לארץ בשנת 1936. אמו הייתה איטלקיה נוצריה ואביו יהודי, שהעלייה ארצה לא היטיבה אמו. אבי הרגיש את עצמו כל הזמן כאן כפליט, כזר, כגולה. וכל הזמן חלם על היום שהוא יוכל לחזור לגרמניה. אבי שנא את הארץ הזאת, שנאת הרצח. בעיקר אחרי שהפסיד כאן את כל כך. עד האגורה האחרונה והפך לפועל בניין. אחר כך למוכר ביצים בשוק הקרב. אני מרגיש אשמה נוראה שהתביישתי. בור, וכמעט לא ביקרתי אותו אף פעם בשוק הכרמל, או על הפיגומים בבניין. ואני ידעתי שזה עושה אותו, זה נותן לו רגע אושר, אבל אני התביישתי. אני לומד בגימנסיה הרצליה, ואבי מוכר ביצים בסוף של השוק, ביצים סרוכות בסוף שוק הכרמל. וילד בן 14, 15, 16, אין לו רחמים. ומעבר לבכי, זך החל לפרסם את שיריו בשנות ה-50, הוא מצא מרגוע לתחושת הזרות שלו בחבורת לקראת, לצידם של יהודה עמיחי, דוד אבידן ומשוררים נוספים. כל האנשים האלה, איכשהו הייתה להם התעניינות בספרות, ואז עלה בדעתי הרעיון, למה לא להתחבר יחד, ניפגש, נדבר, נברר. הייתה לי הרגשה שהנה אני עושה משהו, לא בודד כמו כל חיי, או נזרק ממקום למקום. אנחנו דור חדש. אנחנו צריכים לייסד מסורת של שירה עברית. ומתוך הרצון לייסד מורשת חדשה, פרסם זך את מאמרו הרהורים על שירת אלתרמן, ובו מתח ביקורת על סגנון הכתיבה של המשורר המפורסם ושל בני דורו. המאמר הוגדר אז מרד בניסוח מחודש של כללי כתיבת השירה העברית. הייתה חברותה עם הרגשה שהסגנון של אלתרמן ושלונסקי מיצו את עצמם ואנחנו צריכים לחפש דרך אחר. שאלוהים אמר בפעם הראשונה, יהי אור שירים רבים של זך הולחנו, הושמעו בתחנות הרדיו בישראל והפכו ללהיטים מוכרים בכל בית. גם אם לא לכך, התכוון המשורר. חזרתי לחופשת מולדת מאנגליה אחרי הרבה שנים שלא הייתי כאן, ונסעתי ברכבת לחיפה, ואיזה חייל החזיק רדיו, וניגן בקולי, השמיע בקולי קולות איזה שיר. ובשלב מסוים פקעה סבלנותי, וניגשתי לה ואמרתי לו, אולי אתה יכול או להנמיך את זה, או תעשה לי טובה, תחבר את זה. אז הוא אמר, יש לך משהו נגד נתן זה? זאת הפעם הראשונה שנתקלתי בהלחנה של שיר שלי. אני מתכבדת להזמין את נתן זך אל שולחן הנשיאות לקבל את הפרס. נתן זך הוא מגדולי השירה העברית במאה ה-20. שירתו של זך גילתה לשירה העברית בעקבות השירה המודרנית, האנגלית והגרמנית,
שניתן ליצור יופי שירי ומוסיקליות רגישה גם בצורות נהדרות סדירות מלאה של משקל בחריזה. במשך השנים היה שרוי זך בקונפליקט פנימי בין ההגדרה שהוא ניסח לתפקיד המשורר ובין עמדותיו הפוליטיות הנחרצות. אתה מערך על חבל בין כתיבת הדברים שאולי אתה מוכשר ביותר לכתב לבין תחושה שאתה צריך להיות מעורב בדברים שכמה אנשים טוענים שאינם נכנסים לקטגוריה של אמנות לשם אמנות. נורית גלרון למשל עכשיו יוצאת בערב שירים שלך, היא לחינה אותה, היא תופיע בכל הארץ, לא תרשה לה להופיע בקריית ארבע עם השירים שלך? לא, אני לא ארשה לה. הם הביטוי של המחלה של החברה הישראלית. הוא זכה בפרסים רבים, ולבד משירים כתב גם מאמרים, ספרי ילדים, ספרי פרוזה ומחזות, ונאלץ להתמודד גם עם ביקורות קשות. אפשר לומר שההצגה הקטנה שלי נסתיימה. ההצגה הגדולה היא נמשכת, גם בלי מחזאים. היום הלך זך לעולמו והניח אישה, שרה אביטל, שנסע בשנת 2014. הוא מעולם לא הביא לעולם ילדים, אך היה אב אוהב לכל שיריו. היום אני מאוד מתחרט. וזה גורם לי הרבה כאב. כי הטיפשות זוהרת מתוך זה. אני הייתי האב הכי נפלא שיכול להיות בעולם. כי האדם עץ השדה כמו האדם גם העץ צומח כמו העץ האדם נגדע ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה כמו עץ השדה כי ה...